שעושה כתמים. סליחה? מגחלים, אפשר גם מגחלים, אבל התשחות פחמן הכי עדינה זה מה שבא מלהבה שמתעבה על פני שעה. אז זה תשחות. אז מה עשו המצרים? המצרים לקחו תשחורת פחמן, למשל פה, והוסיפו אותה למים, ואז ערבבו, ואז נוצרו מים שחורים, שאפשר להשתמש בהם כמו דיו. הבעיה היא שהם גילו בהתחלה, אני פה מנחש, אני לא הייתי שם, גילו בהתחלה שכל החלקיקים למעשה נדבקו אחד לשני. ואחרי שהם נדבקו נעשו גושים גדולים והם פשוט שרפו. אז מה הם עשו? הם הוסיפו לחלקיקים גומי ערבי. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה גומי ערבי. גומי ערבי זה שרף שנוטף מאחד העצים המקומיים בעץ השיטה. לוקחים אותו בצורה נכונה, הוא נוטף שרף. השרף הזה בעצם מורכב ממולקולות פולימריות, והם ראו שכשהם מוסיפים קצת, אז זה יוצר שחור, אבל הפעם, הנה, אני עכשיו הולך ליצור פה שתי מבחנות, ששתיהן בעצם מלאות נוזל שחור. אבל כשהם הוסיפו את הגומי הערבי לנוזל השחור, לפני 4,000 שנה, הם ראו שהחומר הזה נשאר יציב לאורך זמן, לימים וחודשים, ואפשר היה ממש להשתמש בו